בוקר טוב לכולם, כיף להיות איתכם. נושא פיבה, אני אעזוב אותו לרגע, אבל לא לדאוג, אני חוזר אליו. באנו לדבר קצת על דופינג בספורט, שמנקודת הראות שלי זו התרמית הגדולה. עכשיו תראו, דמיינו לכם, ספורטאי תמים עולה למגרש או למסלול או לזירה, והוא משוכנע שהאנשים שהוא צריך להתחרות בהם הם כמוהו, והוא בעצם לא מתאר לו וגם לא יודע שיכול להיות שההשוואה או המרחק בינו לבין הספורטאי האחר שהוא מתחרה בו הוא יכול להיות בערך כמו המרחק שבין מתעמלת צנומה בת 15 שנכנסת לזירת אגרוף אל מול אלוף העולם במשקל כבד. אני יודע שהדוגמה נשמעת לכם מופרכת, אבל המציאות היא לא מופרכת. ואותו מתאגרף הוא גם לא אישה, הוא גם לא צנום, הוא גם לא מתעמל והוא משקל כבד. אז ברור לכולנו שהדבר הזה לא יכול להתקבל. עכשיו, אבל המצב של המתעמלת הצנומה הוא לא כל כך נורא, כי היא יכולה ללכת משם. היא יכולה למלט את עצמה ולמנוע מעצמה את התחרות המבזה הזאת, הבלתי הוגנת, שהיא בעצם תרמית. לעומתה, הספורטאי התמים שלנו, אין לו את האופציה הזאת ללכת, כי הוא לא יודע. היא לפחות רואה, היא יודעת מה קורה, הוא לא יודע. עכשיו, הוא ואחרים, מצבם לא טוב, כי הם בעצם סומכים עלינו. כשאני אומר עלינו, הכוונה היא לא רק הסוכנות, אלא מוסדות הספורט באשר הם בארץ ובעולם ומארגני התחרויות, האיגונים והקבוצות והוועדים האולימפיים. בעצם אנחנו, אפשר להגיד, מחויבים ונתנו התחייבות לספורטאים באשר הם, התחייבות מכללה קוראים לזה בלשון המשפט, שאנחנו מכינים להם זירות נכונות, זירות הוגנות, והם יבואו להתחרות בתנאים הוגנים, כמו שהספורט מחייב, כמו שהדעת מחייבת וכמו שחוקת הספורט מחייבת. והמצב הוא לא בדיוק כך, אני, למארגנים בדרך כלל יש רצון טוב, אבל זה לא תמיד מצליח. וזה נגע שאי אפשר לחיות איתו, כי הוא באמת היום ונורא, צריך לבאר אותו וצריך להילחם בו. וזה מה שאנחנו עושים. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? אני קצת אפרט, אבל לפני זה אני אזכיר לכם משהו שאתם כנראה יודעים. יש ארגון עולמי שהוא בעצם ארגון האם שלנו, ששמו וואדה, World Anti-Doping Association. זה גוף חזק מאוד. רק בשביל להזכיר לכם מה הוא עושה, אז ודאי קראתם בעיתונות בשנה האחרונה, ראיתם, או שנתיים האחרונות, את סיפור רוסיה, שבקיצור רוסיה הפרה את התקנון של וואדה, וכדי לקצר את הסיפור היא סולקה מכל מוסדות הספורט העולמי, סולקה מהאולימפיאדה, נשללו שיאים וכו' וכו'. וזה רוסיה של פוטין, כן? הם לא לקחו את זה בקלות. אני יכול להגיד לכם מידיעה אישית שאני נכחתי לפחות בשני כנסים שבהם באו אנשים מדרג גבוה מאוד בממשל הרוסי, כולל שר, שהסבירו ופרטו מה הם עושים על מנת לתקן את המצב, כדי שוואדה תסכים לתת להם הכשר שיחזרו למשפחת הספורט העולמית. זה רק מבהיר לכם גם את החשיבות העולמית שגופי הספורט רואים בדבר הזה. זו מלחמת חורמה שצריך לנצח אותה מהר, חזק ואלגנטי. עכשיו, וואדה פועלת באמצעות, וואדה היא גוף עולמי, והיא פועלת בעיקר באמצעות גופים לאומיים כמונו. אנחנו הסוכנות הלאומית למניעת סימום בספורט בישראל. המבנה שלנו דומה לוואדה, אנחנו גוף עצמאי שיושב מתחת לוועד האולימפי הישראלי, וואדה היא מתחת לוועד האולימפי העולמי, ואנחנו פועלים בעצם בשלושה מישורים עיקריים. מישור אחד זה מישור החינוך, זה לא אני, זה ההסברה. מישור שני זה המכשור האופרטיבי והרפואי של בדיקות וכו', זה
אופרציה ענקית, גם זה לא אני. אבל את התוצאות של הבדיקות מגיעות אליי, זאת אומרת, לא אליי אישית, רק אלא למחלקה שאני אחראי לה, הצד המשפטי. עכשיו, בצד המשפטי צריך לדעת את הדבר הבא. לוועדה יש תקנון, הוא לא תקנון חדש, זאת אומרת, הוא מתחדש כל 5 שנים, אבל הם התחילו כבר לפני למעלה מ10 שנים, אנחנו עכשיו כבר בשלהי תקנון מספר 3, שבערך בעוד שנה, שנה וחצי, כנראה יהיה תקנון מספר 4, וזה בעצם התנ"ך, אם אפשר לקרוא לזה בצורה קצת ציורית, של עולם הספורט בכל מה שקשור לדופינג. תקנון ארוך, מפורט, אפילו מייגע. אבל אני לא אייגע אתכם עם התקנון הזה, אבל אני רק אספר לכם שני דברים שחשוב שתדעו. האחד הוא שהתקנון קובע שספורטאי באשר הוא אחראי ב-100% לחומרים שנמצאים בגופו. ועל כן לא צריך להוכיח כוונה. כשספורטאי נמצא חיובי, או בלשון הרגילה נמצאים בגופו חומרים אסורים, לא צריך להוכיח כוונה, אולי הוא לא התכוון, אבל זה לא מעניין, כי עצם העובדה שיש חומר אסור בגופו היא מספיקה על מנת להטיל עליו את הסנקציה התקנונית. סנקציה תקנונית, עכשיו זה, הנושא הזה הוא לא אומר לכם הרבה, אבל מבחינה משפטית הוא די מהפכני, כי בדרך כלל במשפטים שאתם שומעים, גם אזרחים, גם פלילים, אז התביעה צריכה להוכיח שהתכוונת, שרצית, שעשית. במקרה שלנו לא צריך להוכיח, ההוכחה מצויה בעצם העובדה שבגופו של אותו ספורטאי נמצא חומר אסור. ועכשיו, אז מה עושים איתו? אז מביאים אותו למשפט. לפני שאני אספר לכם איך מתקיים המשפט, אני רק אומר לכם שהסנקציה היום לספורטאי שנתפס עם חומרים אסורים בגופו היא השעיה של 4 שנים, המון זמן. כדי לסבר את אוזניכם, בתקנונים שלפני זה, באחד ושניים, הסנקציה הייתה 2 שנים, גם תקופה ארוכה. אבל תראו את הפרופורציות, זאת אומרת, הספורט העולמי החליט שהוא מקפיץ את הסנקציה ב-100%, זה דבר דרמטי מעין כמוהו, וזה משליך, ואנשים צריכים להבין את החשיבות הרבה שהספורט העולמי רואה לביאור הנגע הזה של הדופינג. אני לא משתמש במולה סמים, למרות שזה חלק מהשם שלנו, כי סמים יש לה קונוטציה פלילית. לוועדה יש רשימת חומרים אסורים, חלקם הם לא סמים, חלקם אני יכול לקחת אותם אם אני רוצה, כל עוד אני לא עוסק בספורט, זה בסדר. אבל למי שעוסק בספורט, זה לא כל כך בסדר. עכשיו, אנחנו הקמנו מערכת של בתי משפט שעובדת כמו בתי המשפט שאתם מכירים, פחות או יותר, בבתי משפט אזרחיים. הכל על פי תקנון וועדה. בתי המשפט האלה מתקיימים על ידי כך שמי שמקיים את הדיונים זה חבר שופטים שבראשו עומד אב בית הדין, דיינים סליחה, אב בית הדין הוא איש מקצוע, עורך דין ותיק, מנוסה והגון, שלא תחשבו שזה קל למצוא 3 תכונות כאלה אצל בן אדם אחד, אז אבל יש לנו את זה ברוך השם, וההיסטוריה מראה שזה בסדר. ליד אב בית הדין יושב נציג ספורטאים, בדרך כלל זה יכול להיות מאמן בדימוס, לא אנשים פעילים, כי אז יש סכנה שתהיה להם איזושהי נגיעה אישית בעניין,
זה יכול להיות ספורטאי עבר, מאמני עבר, אנשים שקשורים לספורט בדורה אדמיניסטרטיבית וכו'. ומצידו האחר של היושב ראש, יושב רופא. עכשיו אתם תופתעו, אבל במשפט אנחנו שומעים סיפורים כל כך מעניינים, שאני חושב שאפילו כל אחד מאיתנו שהוא לא רופא, היה אולי מגחך. אבל צריך לתת כבוד לכל אחד, כי בן אדם שיודע שהוא עומד לחטוף סנקציה כל כך כבדה, אז הוא מנסה כל דבר. כמו למשל, תת לכם דוגמה קלה, שאותו ספורטאי שנדבע, הוא הגיש לו אותו והוא היה מאוד מקורר, והוא היה בבית חולים, במיון, נתנו לו איזושהי תרופה שאני כבר לא זוכר מה שמה, והיא, כך נטען, השפיעה על הבדיקות. כי כשלוקחים את התרופה הזאת, אז זו התוצאה בבדיקות השתן. כמובן שהתיאוריה הזאת המופלאה נאמרה על ידי עורך דין, והיא לא גובתה על ידי חוות דעת רפואית, זאת אומרת כנראה לא מצאו רופא שיכול גם כן להגיד את הדבר הזה. אבל אני מספר את זה כאנקדוטה. המשפטים נערכים, כפי שאמרתי כבר, בדיוק כמו שאתם מכירים מהסרטים. יש עורכי דין לצדדים, יש עדים, יש צוות של שופטים, ולפעמים הם נערכים יום שלם. עדים מעידים ומסמכים מוגשים ויש התנגדויות ויש חקירות, ולפעמים גם יותר מיום. אבל זהו, ובסופו של דבר מתקבלת החלטה. ההחלטה היא פסק דין שבנוי בדיוק כמו פסקי דין שאתם שמכירים בבתי המשפט האזרחיים. זאת אומרת שהוא מנומק, ולנמק פסק דין זה לא דבר פשוט, זה בדרך כלל לוקח כמה עמודים טובים. אין פסקי דין כאלה שאוקיי, אני ראיתי אותו וחשבתי והתרשמתי ויאללה, הנה ההחלטה. לא, זה פסקי דין מאוד מנומקים, כמו בבית משפט, וניתן לערער עליהם. עכשיו, אנחנו הקימונו גם בית דין לערעורים. טוב, אני אקצר עם זה, כי מספרים לי, מראים לי שהזמן הלך, אז אני חייב לכם תשובה על פיבה. ובכן, סיפור פיבה מתחיל בשחקן כדורסל ששיחק תקופה מסוימת במכבי תל אביב, ששמו סוני ווימס, שכנגדו ניתן פסק דין ונקבעה השעיה. השחקן עזב את הארץ, ולאחר מספר חודשים נודע לנו שהוא חי חיים בריאים ומשחק יפה מאוד בסין, אחר כך הוא שיחק בטורקיה, והוא חי חיים נפלאים בחול, למרות שיש כנגדו פסק דין של השעיה. זה כמובן מצב בלתי נסבל, והתחלנו לפעול ככל שאנחנו יכולים לפעול, ואנחנו יכולים. התוצאה של הפעילות שלנו, שהיא לקחה זמן, זה לא לקח שבוע, התוצאה של הפעילות הייתה קיומו של מפגש, שלמפגש הזה זומנו היועץ המשפטי הראשי של וואדה ממונטריאול, מנכ״ל וואדה אירופה, שני העוזרים שלו הבכירים שמטפלים בארגונים הלאומיים, ואשת יחסי הציבור של וואדה. מצד פיבה הגיעו מר אנדריאס זגליס, שהוא היה אז היועץ המשפטי הראשי של פיבה, לימים הוא מונה למנכ״ל פיבה, היום הוא המנכ״ל, ונלוותה אליו העוזרת שלו, עורכת הדין נטלי סנסי קלארק, שאז היא הייתה עוזרת שלו והיום היא היועצת המשפטית הראשית של פיבה, ועבדכם הנאמן נכח שם גם. ונתקיימה פגישה שנמשכה קצת למעלה משעה. אני לא אכנס לפרטי הפגישה, כי חלק זה רכילות שלא צריכה לעניין כל כך, וגם פיבה לא פה בשביל להגיב, אז זה לא נראה הוגן. מכל מקום, מה שחשוב באמת זה לא מה היה בפגישה, אלא תוצאות הפגישה. אז אני אתן לכם את התוצאות ככה במהר, כי אני רואה שאין לי הרבה שניות, זה ייקח עוד דקה יותר, מה אני אעשה. המצב עם פיבה היום הוא כזה, אחרי
כל מה שעברנו. יש שיתוף פעולה מלא. אנחנו אישית מדברים, יחסים אישיים מצוינים, יחסים מקצועיים מצוינים, יש שיתוף פעולה, אין טענות, וזה ודברים אחרים שהיו בישיבה נותנים לי את היסוד להאמין ולומר לכם שאני חושב שמה שהיה לא יהיה. אני, אין לי גרנטי על זה, אבל זה כך נראה לי. ימים יגידו. מכל מקום, כרגע היחסים הם מצוינים, יש שיתוף פעולה, וזהו, עברנו את המשבר הזה. זה משבר, לא צריך להקל בו ראש. היום אין דברים כאלה. אז לא הצלחנו אז לנקות את העולם, זה גם לא התפקיד שלנו, אבל כן הצלחנו לנקות את ישראל. וזה אנחנו נמשיך לעשות. עכשיו, אם יש לאנשים שאלות, אני לשירותכם. זמני תם, כפי שאתם רואים, אבל אני פה. תודה.